בוקר טוב, כנסת. יום חמישי, הנה כמה מכותרות הבוקר הזה. בצל הדיווחים על הפסקת אש בין ישראל לג'יהאד האיסלאמי, הירי ממשיך, לפחות המשיך בשעה האחרונה, כרגע שקט, זאת אומרת, אני אגיד לכם בדיוק כמה דקות כבר שקט. בכל מקרה, בין ישראל לג'יהאד האיסלאמי, הפסקת האש הזאת נכנסה לתוקפה. כאמור, לפני כשעה בערך נשמעו אזעקות בנתיב העשרה. דובר צה"ל מוסר שהנחיות פיקוד העורף מורות על חזרה מלאה לשגרה בכל הארץ, למעט בעוטף עזה ומערב לכיש, שם מבקשים לשמור על כמה דברים מחודדים יותר, אז אנא, צייתו להנחיות, כן? זה מציל חיים. רק אחרי הערכת מצב, אם הרשויות ומשרדי הממשלה יחליטו מה לעשות והאם לחזור לשגרה מלאה. בפוליטיקה, אביגדור ליברמן, יושב ראש ישראל ביתנו, ייפגש עם יושב ראש כחול לבן בני גנץ ועם ראש הממשלה בנימין נתניהו, כדי לקדם את ההחלטה של מפלגתו לגבי ממשלות אחדות או אופציות צרות יותר. אתמול נפגש ליברמן עם נשיא המדינה ראובן ריבלין, לא לפני שתקף שוב את נתניהו על מדיניותו הביטחונית. כאמור, בוקר טוב כנסת, משכן הכנסת בירושלים, המהדורה האחרונה לשבוע הזה, שניים איתנו, דוד ארז. לוביסט חברתי, נזכיר בהזדמנות הזאת שאתה גם ממפלגת מההתחלה, שלוש מפלגת מההתחלה. בוקר טוב. לצורך הדיון הזה אתה תהיה ככה יותר מרכז המפה הפוליטית ואיש שתומך בממשלת אחדות, נגיד, זה נכון? לגמרי. ככה להגדיר קווים. ניר אבודרם, יועץ אסטרטגי, אתה יותר לדעתי מהאזור הימני, ככה, מגוש ה-55. 2.7, מה שנקרא. כן, אוקיי. טוב שלא 1.8, 1.8 זה, כל מי שתומך בנתניהו יודע בדיוק מה זה 1.8, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. טוב, ניר, הפסקת אש, אנחנו רואים את זה, נדמה לי שהיה קונצנזוס ישראלי, אולי קונצנזוס זו לא המילה, אבל הייתה הסכמה די רחבה בחברה הישראלית, גם גנץ, גם לפיד, גם אחרים דיברו על זה, שהמבצע הזה, המבצע הממוקד, החיסול הממוקד היה במקום, זה נדרש. נכון שאולי ההפסד שלהם זה שבהשלכות של זה, לנתניהו כן יש כאן כמה רווחים פוליטיים. זו שאלה אם האזור הביטחוני או מהאזור הפוליטי. לא יודע, מה שתבחר. אנחנו חושב... כאן, יש לנו חצי שעה, תתחיל. Okay, ראשית, בוקר טוב. בוקר נפלא. אני חושב באמת שהאירועים של היומיים האחרונים היו תכליתיים וחדים. Mm-hmm. אני חושב שההישג הנדרש היה באמת מוגדר של פגיעה וחיזוק ההרתעה מול הג'יהאד האסלאמי. אני חושב שזהות היעדים, הבחירה שלהם הייתה נכונה, כמובן זה התחיל עם ראש הזרוע הצבאית של הג'יהאד. אני חושב שהנחישות לאורך היומיים האלה וההיצמדות לתוכנית ולא היגררות, כמובן היוזמה שלנו לכל העניין, וההתנהלות לכל אורך הדרך, בין הדרגים האסטרטגיים, האופרטיביים, הטקטיים, ראינו שיש חיבור ודברים הם מתואמים, ולכן הדברים הצליחו. חשוב גם להבין שיש תנאים מקדמיים כדי שמשהו כזה יצליח, שבוצעו לאורך השנים האחרונות בכל מיני תצורות, אם זה המכשול המאוד רציני וטכנולוגי של התווך התת-קרקעי, והגדר בין גבול ישראל-מצרים, שאנחנו זוכרים שהיא מונעת חדירה של אפריקנים, אבל גם אפשרות של חדירה של מחבלים דרך סיני, פעילויות במרחב האווירי, במרחב הימי וכולי. כל אלה מאפשרים למעשה את מה שראינו, ועוד משהו שחשוב לומר, חלק מתנאים שחייבים להבשיל לקראת אירועים מהסוג הזה, זה גם דיפלומטיה ומדינאות, ולא סתם אנחנו רואים בשנים האחרונות, בשנה האחרונה, לאחר שניים או שלושה סבבים של יומיים, יש איזה צוות מטעמנו שבא ועושה קלוז'ר לאירוע. זה דיפלומטיה מקדמית שבעת משבר יודעת לפעול ויודעת לסגור את האירועים בצורה כזאת, ואנחנו למעשה מתעלים את החמאס לאזור של ההסדרה, לשם המדינה רוצה להגיע. דוד, אחד הדברים שמספחים אותי באופן אישי, זה צהל והשבק, במובן הזה שאין ברירה בדברים האלה לחזור לעולם הספורט, אין לי מטאפורה טובה יותר, אבל כמו קבוצה ששבעה לניצחון, שייתן טיפה אוויר, כי הרבה מאוד מהדברים שמערכת הביטחון עושה הם נסתרים מן העין, ואי אפשר לסמוך בהם בפומבי, אנחנו גם לא יודעים על רבים מהם. ולכן לצערנו, אם אנחנו רואים משהו, אז אנחנו רואים או המתנה, או הבלגה, או החלה, או חלילה כישלון. והנה פה, ניצחון. יש הצלחה, אני רוצה גם להגיד, קודם כל אני חושב שקיבלנו צבא חזק יותר ובטוח יותר. ועל זה נוראים, אתה רואה את זה ברשתות החברתיות, כן. אמיר כוכבי זוכה לניקוד מאוד מאוד גבוה, והאהדה הציבורית רחבה. כן, אמיר כוכבי זה מישהו אחר. אביב כוכבי, סליחה. אביב כוכבי, ובצדק. אני חושב שבעצם הצבא הרבה יותר מדויק, אסף מודיעין נכון, והביא הצלחה. זה אחד. עכשיו, אם מדברים על ניצול הזדמנויות ופוליטיקה,
יש מצב, ואני הרי בעד ממשלת אחדות, אני לא שייך עכשיו לאף אחד מהצדדים, אני חושב שהג'יהאד האיסלאמי במו ידיו, הגדיל את הסיכויים לממשלת אחדות. והצבא בעצם ניצל את ההזדמנות, אסף מודיעין כמו שצריך, הביא הצלחה כמו שצריך, ואני חושב שאנחנו רואים איזושהי שינוי מגמה, שבה אם הצבא פועל, הוא פועל והוא יודע איפה הוא פועל, ומה הוא רוצה להשיג, ואת זה הוא משיג, ובתקווה שזה יישאר ככה. מאוד התרשמתי מההופעה הפומבית של הרמטכ"ל, אני חושב שהרבה מאוד שנים, בלי לפקוע בקודמים, כי אני בטוח שהם היו בעיקר אנשי מקצוע מעולים, אבל מבחינת ההופעה הפומבית, היה משהו מאוד מרגיע ובוטח ברמטכ"ל, לא זה רק אני, אבל זה היה מאוד מאוד מעניין. טוב, חוזר לדיון שלנו עוד מעט, אבל איתנו חבר הכנסת מיכאל ביטון, כחול לבן, שלום. בוקר טוב, עידן. טוב, אתה בתור איש הדרום, אולי דווקא בצד הלא מאוד מופגז שלו, אבל ללא קשר, אתה ודאי שמח היום כמו כולנו, שנוכל לנשום כמה ימים לפחות. תראה, צריך להמתין, אתה יודע, בדברים האלה לא חוגגים מוקדם. רק לפני כמה שעות עוד היו מטחי טילים, וכל הלילה הדרום היה בוער. צריך להבין גם את העיקרון היסודי הזה שבו אנחנו שמחים על הפסקת אש, אבל חזרה לשגרה היא דבר קשה מאוד. לימודים מופסקים, הורים לא הולכים לעבודה, טראומות ופוסט-טראומות חוזרים, וזה תהליך מאוד מאוד איטי של חזרה לשגרה. זה לא דבר שקורה באותה שנייה שמישהו הודיע שאולי תהיה הפסקת אש. כן, אני מבין מה שאתה אומר, וזה בהחלט במישור הייתי אומר היותר מנטלי, נפשי זה תמיד נשמע בעברית, למרות שזו אותה מילה, זה נשמע ככה יותר דרמטי. אז אני אומר, במישור המנטלי, צריכים את הזמן לרגע להתרגל גם לשקט, אתה צודק. בוא נדבר לרגע על פוליטיקה. יכול להיות שדווקא לכחול לבן זה מסתיים בעיתוי לא רע, כי מצד אחד זה לא נמשך עד תום המנדט של בני גנץ, אבל מן הצד השני זה כן אולי מחסל את האפשרות שלכם לממשלת מיעוט, ככל שזה קשור באיזשהו שיתוף פעולה או אפילו בהימנעות של הרשימה המשותפת. אז איך אתה רואה את זה? עידן, אתה יודע, המעבר מהיר, אבל אני מתחייב לדבר גם על פוליטיקה. אין מנוס, תשמע. אני להגיד משפט אחד, גם על אזרחים וכו'. קודם כל, חיילי צהל עומדים על משמר ארצנו, ביבשה, באוויר ובים. אולנו מחזקים אותם ומעריכים את העובדה שאנחנו ישנים בלילה, ויש מי ששומר עלינו. אתמול הייתי בסדרות, היה מפגש ראשי רשויות. כן. ראית מנהיגות של ערים וקהילות, בוטחת, רצינית, יציבה, לא ממצמצת, דואגת לארגן את הקהילות. ראש העיר סדרות, אלון דודי, בתוך מטה החירום שלו. כן. עושים עבודה נפלאה, עם קשיים גדולים, חייבים לציין. זה יפה שאתה מחמיא לדודי, כי נראה שפוליטית הוא לא בדיוק בצד שלך. עידן. כן. אופקים, מרחבים, עדיין ללא מיגוניות מספיקות, אשקלון לא ממוגנת, קו הקסמים שנקבע לפני 10 שנים על 7 קילומטר, לפעמים נופל בתחילתו של יישוב, והיישוב לא מוכרז כאזור לעוטף ישראל, עוטף עזה. יש המון המון עבודה אזרחית להכין את היישובים לחירום, והדבר הזה לא גמור, אבל אנחנו אומרים שפו גדול להנהגה האזרחית. עכשיו על פוליטיקה. כחול לבן אמרה מיום שקמה, שמטרתה זה ממשלת אחדות. רק אחדות. בניגוד למה שאמר בנימין נתניהו, שפעל מראש גם בקמפיין, אני פועל לממשלת ימין. בצר לו הוא עבר לאסטרטגיה של אחדות, כי הוא מרגיש שזה סוף ימיו הפוליטיים. אנחנו רוצים ממשלת אחדות. מה אתם יכולים לעשות הזאת, בשביל זה? אנחנו עושים המון, יום ולילה. כגון? יושבים צוותי המתן, יושב גנץ, פגש את כולם, רוצה מאוד להוביל ממשלת אחדות, כי זאת הממשלה הרצויה לנו, זאת הממשלה הרצויה לעם. רגע, יצא לך בטעות צוותי המתן, אני בטוח. אנחנו לא נביא לו ממשלה טובה ויציבה, ואם נעשה בחירות, הוא כמובן יעניש את כל מי שהוביל לבחירות. חבר הכנסת ביטון, יצא לך בהסך הדעת צוותי המתן, ואני תוהה לעצמי, האם אתם מרגישים בכחול לבן שאתם רק באזור המתן? כי אתם תצטרכו כנראה ללכת לפחות לכך שנתניהו ימשיך להיות ראש ממשלה לתקופה מסוימת, ואת הגוש הוא לא מזיז, אז אני שואל את עצמי, לאן זה הולך? בשביל הגילוי הנאות, אני לא בצוותי המסע ומתן, כן. אבל אם לא יהיה מסע ולא יהיה מתן ולא תהיה הדדיות ופשרות הדדיות, ואת זה אפשר להגיד, כי גם בני גנץ אמר, בשביל ממשלת אחדות, כל צד יצטרך להתפשר על חלק מרצונותיו, אבל לא על הערכים שלו. אנחנו הבטחנו לציבור שבסופו של דבר
ראש ממשלה עם כתב אישום יידרש ללכת להתמודד עם האתגרים המשפטיים שלו, כמו שכל שר בממשלת ישראל על פי חוק, ביום שמוגש נגדו כתב אישום, איננו יכול לכהן כשר, יש לקונה בחוק, והיא לא חלה חוקית על ראש ממשלה, אבל ציבורית היא חלה, וזה התחייבות שלנו. רגע, אז את המעגל הזה של הסכמות על ממשלת אחדות עם הליכוד, כמובן נצטרך... כן, אבל רגע, ביטון, אם אינני טועה, אתה מחוסן, אתה מהצד של גנץ, נכון? בחתונה עם כחול, כלומר, עם יש עתיד ותלם. אני שאני אגיד לך למה אני שואל, כי נדמה לי שיש הסכמה לאומית, כן? שבני גנץ קצת יותר נלהב, לפחות עד תחילת המשפט, לקבל את הדבר הלא מאוד רצוי הזה מבחינתו, אבל כן לשבת עם נתניהו באזור הזה. אתה לא חושב שזה הולך לשם? אני חושב שזה תלוי, כמובן, האם ניתן לבנות ממשלת אחדות. ההחלטה להתבצר בבלוק, ההחלטה לא לאפשר לכחול לבן לפגוש את הסיעות האחרות, ולא להתגמש בכל הדרישות בתוך המסע ומתן על אחדות, היא מכבידה. אבל בסוף, לכל מפלגות כחול לבן, יש רצון לממשלת אחדות. אם אתה הקשבת היטב ליאיר לפיד, ערב בחירות, ולבוגי יעלון, ולגבי אשכנזי, כולם ראו באופציה הזאת כאופציה הנכונה למדינה. זה מה שהציבור רוצה. זה הכיוון המתון, הממלכתי, האחראי, שלא מושפע מעמדות קיצוניות. לכן זה רצון של כולם. לכל אחד יש את הניואנסים באיזה תנאים ובאיזה אופן, אבל הרצון לממשלת אחדות הוא של כלל מפלגת כחול לבן. כן. אז כלל מפלגת כחול לבן אומר שמה? שלא צפויים... אתמול שמעתי, אגב, תיאוריה מאוד מעניינת. נדמה לי שהיה זה ספי עובדיה אמיתי שפרסם את זה בחדשות 13, שייתכן שאלה שאינם חפצים בישיבת תחת נתניהו, נדמה לי שהוזכר שמו של יעלון, אז הם אולי לא ייכנסו לממשלה בשלב הראשון, אבל הם לא ימנעו ממשלת אחדות. אתה מכיר תרחיש כזה? אלה פרטים שאני לא מכיר, וספקולציות, ותמיד תיזהר. תישאר בדבר המהותי והעיקרי. ממשלת אחדות זה רצון העם, זה רצון כחול לבן, ולאחרונה גם הליכוד מוכן לדבר על זה, אבל יצר בלוק עם מפלגות שמקשות על האפשרות הזאת. כי בסופו של דבר, ליכוד כחול לבן, ויש לך ממשלת אחדות. כל שכן עם ליברמן, עם העבודה, ואפשר לעשות דברים מאוד מאוד יפים במדינה. אז מצד אחד הרצון הוא מוחלט להקים ממשלת אחדות, מצד שני האתגרים גדולים. לבני גנץ נשארו ימים ספורים להוביל את זה כשהמנדט אצלו. אני מקווה שיעלה בידינו להקים ממשלה. תודה, חבר הכנסת מיכאל ביטון, כחול לבן. תודה לכם, יום טוב. דוד. אני רוצה להגיד משהו על הנושא של המסע ומתן. בסופו של דבר, ואני לא ליכוד ולא כחול לבן, מתווה הנשיא, זה אחד הדברים הכי בסיסיים. הרי אף צד לא ניצח בבחירות וצריך לומר את זה. אבל יש ויכוח מאוד משמעותי, ואני אגיד לך על מה. נדמה לי שכולם מבינים שמתווה הנשיא אומר שנתניהו כאן. נכון. אבל מתישהו הולך לנבצרות, נכון. זה אחד. זה מה שמובן. נכון. לא מובן, ואתה תייחס לזה תכף כשיוסף, האם מתווה הנשיא כולל את גוש ה-55, למה? כי המטרה, גם של ליברמן וגם של גנץ, היא לחבור לליכוד, אבל להכניס לאט לאט ועל פי קווי סוד מאוד מדודים את חלק מהגוש, ולא כמקשה אחת. אז זה לא ברור. לא ברור, אבל קודם כל בואו נתחיל מהבייסיק. יש בעיה. הרבה אנשים לא רוצים לראות את ביבי כראש ממשלה, אבל הרבה אנשים גם בחרו בביבי ראש ממשלה. עכשיו, האם אנחנו מצפצפים על החוק ועושים מה שבא לנו רק בשם הפוליטיקה? אני לא הצבעתי לביבי, אבל עדיין זכות החפות עובדת לזכותו. אז האם מסכמים ומסכימים על עקרונות מסוימים שהם קודמים וחשובים, כמו רוטציה ואת כל הדברים האלה, ולא פוסלים אותו? הבעיה הייתה שבכל הקמפיינים משני הצדדים פסלו אחד את השני כל כך הרבה, שעכשיו קשה להם לרדת מהעץ, וזו האמת. ניר. אפשר להסתכל על הדברים מגוון רחב של זוויות. קודם כל, חבל שחבר הכנסת מיכאל ביטון לא הסיר את חלופת הממשלת שמאל הצרה, וצריך לדבר על זה. אנחנו רואים בימים האחרונים שלמעשה השיקול דעת באזורים החיוניים האלה של מדיניות חוץ וביטחון לא יכול להישען על ממשלה שאחד היסודות המרכזיים שלה הוא עשייה ערבית, עשייה של הרשימה משותפת. כמובן, אני לא מדבר על החברה הערבית, ואני לא מדבר על העניין של ההתנהלות הפרלמנטרית מול חברי הכנסת הערבים, שהיא בסדר גמור באזור החברתי-כלכלי. אבל להישען על סיעה של הרשימה המשותפת, שהנרטיב שהם רואים, האופי שהם רואים של המדינה, הספיריט של המדינה, הם רואים אותו באופן שונה, ממשלה לא יכולה להישען על הדבר הזה. אגב, מתוך הבנה שלא תהיה יכולת להוביל לכחול לבן ממשלה אחרת שהיא לא אחדות, לכן מדברים אחדות, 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 מכיוון שזאת האופציה היחידה.
יש יתרונות וחסרונות לממשלת אחדות או ממשלה צרה. בסופו של יום, ממשלה צרה, אולי זה נשמע פחות טוב, אבל היא יותר אחודה בתפיסת העולם, היא יותר הומוגנית, היא לא ממשלה עם שישה מועמדים לראשות ממשלה וכולי וכולי. עכשיו אנחנו... כרגע זה לא רלוונטי, זה היה רלוונטי אולי בממשלות ימין קודמות, אם לזה אתה מכוון. לא, אני לא מכוון, אני גם אגב, איך היה לחסון אמרה, בין הירדן לים אין אף אחד שיודע מה יקרה מחר בזירה הפוליטית, ואני נמנע איתם, עם החבר'ה שלא יודעים, אבל אני חושב שכולם מבינים שאם תוקם ממשלה בשארית של 4-5 ימים וב-21 ימים, כנראה מי שיוביל אותה ויקהן ראשון הוא בנימין נתניהו, וכמובן יש תרחיש שתוקם ממשלת אחדות על בסיס מתווה הנשיא, וגם אני חושב שזה דבר חיובי, אבל אם זה לא יקרה, אז יש מספר תרחישים שיפתחו ב-21 ימים, ואחד מהם הוא גם שליברמן יחבור לגוש הימין, או חלקים מתוך כחול לבן, כי אם החרדים יבואו, אז לפיד לא יבוא, ואז רק 20 מנדטים מתוך כחול לבן יבואו, וגם אמיר פרץ יכול לחבור, בתנאים מסוימים. אז הדברים נפתחים ברגע שהמנדט יסתיים. נשאר שהוא דיאלוג, כן, דוד. אני רוצה גם להוסיף עוד איזושהי נקודה. אנחנו מדברים על פוליטיקה ובעצם מסתכלים צר מדי. תראה מה קורה מסביב, זה לא עניין של פוליטיקה, וראיתי ברשתות החברתיות, מדברים על המצב הביטחוני, האיומים, איראן ודברים כאלה. מה יש לנו? יש לנו תוכנית טראמפ שאוטוטו תוצג. היא לא מוצגת רק בגלל המצב הפוליטי. יש פה חזית אחידה של ישראל, ערב הסעודית, ירדן, מצרים, ומלחמה אחידה נגד איראן. יש פה תהליכים שהם לא קשורים למפלגות שלנו, למי המנהיג שיהיה, וצריך להסתכל על זה בטווח הרחב יותר. זו הסיבה שגם החמאס לא יצטרף, כי יש גם איזושהי עסקה שהולכת מאחורי הקלעים. יש פה דברים מאוד מאוד מורכבים, אני לא רוצה שיקחו את זה וישחקו עם זה בפוליטיקה, אני חושב שזה נכון, זה לגיטימי שיש פוליטיקה, אבל צריך להסתכל על המפה הרחבה יותר ולהגיד, יש לנו באמת אתגרים כעם. אני מצפה שהאחדות, דרך אגב, תהיה היום בוועדת הכספים לפיצועים לדרום ולעשות את מה שצריך, כי הם שם לא מסיימים את הלחימה כבר 14 שנה. ולהבין שפוליטיקה היא חלק, היא לא המוטיב המרכזי. אוקיי, אלכס קושניר, חבר הכנסת, ישראל ביתנו, תושב אשקלון, שלום. שלום, בוקר טוב. קודם כל, מה המצב אצלכם שם? אצלכם היה מוקד האש, הייתי אומר, אתמול, בין היתר. תשמע, זה לא פעם ראשונה שאשקלון נמצאת תחת מוקד האש. עכשיו העיר מתוששת. עוד פעם, כולם עדיין נזהרים, אין לימודים בעיר. בואו נקווה שאנחנו נהיה מוכנים לסבב הבא, כי זה סבב הבא, זה רק עניין של זמן. מה שהיה ביומיים האלה זה עוד סבב, כמו שאומרים, more of the same, שום דבר לא השתנה. וצריכים להערך לסבב הבא, כי מה שממשלת ישראל עושה זה פשוט קנייה לטרור. הרי מה עשינו בסבב הזה? אנחנו יצרנו לעצמנו פתאום עוד כתובת. עד היום אמרנו יש ריבון אחד בעזה, קוראים לו חמאס, והוא אחרי על מה שקורה שם. פתאום היום המצב השתנה, ויש לנו שתי כתובות, כתובת אחת זה החמאס וכתובת... כן, אבל לא יכולת להתעלם מבעבולתה, גם אביגדור ליברמן רצה להוריד אותו. עידן, אני רק רוצה לסיים את המשפט. אז אני חושב שהטעות, זו פשוט טעות מאוד מאוד קשה, כי גם ככה היינו במדיניות של הסדרה, או במילים אחרות, קנייה לטרור מול החמאס. עכשיו יש לנו עוד ארגון שאנחנו צריכים להתמודד איתו, ולכן אני חושב שזה א', טעות, וב', שום דבר לא השתנה, ואזור הדרום, אשקלון וסדרות וכל התושבים כאן ימשיכו לחטוף אש, כל עוד מדינת ישראל לא תחליף דיסקט. כן, אבל אני מזכיר לך שאם הרמטכ"ל אייזנקוט וראש הממשלה נתניהו היו מקבלים את המלצתו של יושב ראש מפלגתך ושר הביטחון לשעבר אביגדור ליברמן, בה הבולטה היה יורד כבר לפני שנה, והיינו מייצרים עדיין את אותה כתובת. אז מה זה משנה? זה לא נכון, זה לא נכון. כי מה שהציע אביגדור ליברמן זה תוכנית כוללת. החיסול של מחבל כזה או אחר הוא רק חלק קטן מהתוכנית הכוללת. הרי בסוף אף אחד לא שואל מה הולך לקרות יומיים אחר כך, מה הולך לקרות בעזה, מה המדיניות של מדינת ישראל ומה האסטרטגיה של מדינת ישראל לעתיד. אנחנו, אתה יודע, מתגלגלים מסבב לסבב. עכשיו, עד כמה שאני למדתי פעם מדעי מדינה, יש חוזה בלתי כתוב בין המדינה לאזרח, והחוזה הזה אומרים שהמדינה חייבת לספק ביטחון לאזרחיה. ואני אומר לך שבמשך שני עשורים מדינת ישראל לא מסוגלת לספק ביטחון לאזרחיה בדרום. עכשיו, אני מזכיר לך רק שלפני 10 שנים, 11 שנה, 12 שנה, חמאס ירה עלינו נשק תלול מסלול, כמו שאומרים בסלנג הצבאי, טיפש. זאת אומרת, ללא שום יכולת דיוק וגם למרחקים מאוד מאוד קצרים. במהלך העשור האחרון, ממשלת ישראל ובראשה בנימין נתניהו, יצרו מצב שחמאס הצליח להתעצם ולהגיע, חמאס יחד עם הג'יהאד האסלאמי, כן? והגיע למצב שהיום
הארגונים האלה מסוגלים להשביט את המדינה לימים ארוכים, וזה פשוט כישלון. חבר הכנסת קושניר, אתה יודע, אני רואה שמנסים ללחוץ על אביגדור ליברמן, על עודד פורר, על כל חברי הכנסת שלכם, לנסות ולדעת, אגב, פתאות קראת לך קושניר כמו ג'ארד קושניר, אז קושניר כמובן. כן, קושניר. אני רוצה לשאול אותך, אז מחפשים אתכם, כלומר, להבין האם לא תשבו בממשלה שיש בה תמיכה או הימנעות או אפשור של קיומה של ממשלה, כאשר זה תלוי במשותפת. אז האם תוכל לחזור אחריי? אנחנו לא נשב בממשלה שיש בה קשר כלשהו למשותפת. אני לא בכיתה א', לא, אני צוחק, אני רוצה להכחיך את זה, אני מכחיך את זה בכוונה, כדי להראות, כן. כל הספינים האלה, במיוחד אתמול ושלשום, תחת אש, באמת, זה מעורר אצלי הרבה מאוד, לא רוצה להשתמש במילים בוטות, כן, אבל אני אגיד לך ככה, אנחנו, יש לנו משימה אחת מאוד מאוד ברורה. אנחנו באנו עם המשימה הזו לבוחר, ועם הבטחה הזו לבוחר. אנחנו עושים את המאמץ העליון, כדי להקים ממשלת אחדות. אני אזכיר לך מה היה לפני הסבב האחרון. לפני הסבב האחרון, במוצאי יום הכיפורים, אביגדור ליברמן הציע מתווה להקמת ממשלת אחדות, שכולל ארבעה שלבים. שלב ראשון זה דיון בקווי יסוד, שלב שני זה קבלת מתווה הנשיא, שלב שלישי זה אישור התקציב והתר"ש לצה"ל, וצו רביעי, מי שמוכן להצטרף על בסיס הדברים האלה שאושרו בחוק, יכול לבוא ולהצטרף כל מפלגה. מה שקורה היום, אנחנו אפילו עוד לא הגענו למצב שאנחנו דנים בקווי היסוד. למה? כי בנימין נתניהו ובנימין גנץ, שניהם עוסקים רק בדבר אחד, במי ראשון ומי שני, ואיך אנחנו פותרים את הפלונטר הזה. אני מתרשם שהבעיה שלכם יותר עם נתניהו, כי גנץ ואנשיו מוכנים לדון בהישארותו של נתניהו לתקופה מסוימת, ונתניהו לא רוצה לרדת מהגוש. אני רק שומע, תקשיב, אני לא שומע שום אמירה ברורה. אני רק שומע, אתה יודע, כל מיני אמירות כאלה מומהמות, שום דבר לא ברור ולא סגור. אני מספר לשני המנהיגים האלה שיבואו ויגידו לעם בצורה ברורה שהם הולכים להקים ממשלת אחדות, שישימו את המחלוקות בצד, שישימו את האמביציות אישיות בצד, ויקימו את הממשלה. הרי אני מזכיר לך וגם לצופים, שבסופו של דבר, שתי המפלגות האלה ביחד זה 65 מנדטים. הם לא צריכים אף אחד בשביל להקים את הממשלה הזו. אנחנו בישראל ביתנו נשמח להיות חלק מהממשלה הזו, נשמח להיות המתווכים בין שני האדונים במידה ויש צורך כזה, אבל בסופו של דבר צריך להבין שהאחריות זה על שני המנהיגים של שתי המפלגות הגדולות, ששניהם ביחד מרכיבים 60, ממשלה עם 65 מנדטים. תודה רבה לך, חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו. תודה רבה, להתראות. תראו, אני רוצה להגיד משהו, נצל את העובדה שאנחנו גם ערוץ מקצועי, במובן הזה שצופים בנו אנשים שמאוד אוהבים פוליטיקה, אנשים שעוסקים בלהתראיין, וחלקם גם בלראיין. לא כל פעם, כשאני משסה מרואיין, זה אומר שאני רוצה לקטוע אותו, לא אפשר לדבר. אנחנו פשוט צריכים לשמור על קצב. לכן כשמרואיינים, וחווינו את זה גם, והם אנשים חביבים מאוד ונחמדים, ובראשית דרכם, גם מיכאל ביטון, גם אלכס קושניר, כשאומרים לי, תן לי לסיים את המשפט, הם פוגעים לרוב בעצמם, כי לרוב אני רוצה לתת להם קצב. זה סתם ככה הערה מקצועית, ואתם שניכם גם באים מההיבט הזה המקצועי, זה חשוב לדעת. ודבר נוסף, בזמן שאנחנו מדברים, שולחים לי התכתשות מסוימת בין יאיר נתניהו לבין יונתן בן ארצי. יונתן בן ארצי הוא זה שהתחיל, דיבר על גמדי נתניהו, בהקשר של שרים שממונים, סמוטריץ' ואוחנה, ויאיר נתניהו כתב לו דש מסבא וסמיילי עם לב. עכשיו, אני רוצה לומר שהלוואי, והיינו יכולים לקבל הפוגה מהרשתות החברתיות. אני יודע שבחברה דמוקרטית דהיום זה חשוב כדי שאנשים יפרקו את זעמם שם, אבל אני אומר לכם, אני חש שזה רעל, משני הצדדים אגב. זה לא צריכה להיות הפוגה מהרשתות החברתיות, צריכה להיות הפוגה מרמת הלכלוך והגול נפש שרצה בכל הזירות. וזה משהו שגם העם מצפה לו. והגיע הזמן לעשות את זה, אפשר להתחיל לעשות את זה מחר בבוקר על ידי כל מועמד, בכל פריימריז, בכל מפלגה, ולחבר ולא לפלג. אם אני מסתכל על זה מקצועית, ניר, אין מה לעשות. הפילוג, אני מסתכל על זה עכשיו קר, לגמרי. הפילוג, הבידול, הוא דבר שאתה חייב אותו כדי לנצח. תראה, איך אמרת, אתם ערוץ מקצועי, אני גם חושב ככה, לכן התעוררתי בשש בבוקר כדי להיות כאן, שהזמנתם אותי אתמול. אני עוסק בגיבוש וקידום מדיניות ציבורית. לא יאיר הזה, ולא יונתן. כן. לא יונתן ולא יאיר, לא רלוונטיים לעניין, רעשי רקע צריך לנטרל. כן. פשוט לא מעניין. לא מעניין ולא צריך לעסוק בזה. יש נבחרי ציבור, צריך להתעסק בהם, כמו שאמרת, לחייב אותם לתת תשובות, ויש כמובן עובדי ציבור שיודעים לקדם וליישם. אפרופו אלכס קושניר,
אני חושב שהדבר הראשון שהיה צריך לתת באותו מדווה ליברמן, זה לא לפסול, כל עוד המערכת המשפטית לא מגבילה את נתניהו מלכהן כראש ממשלה והציבור בחר בו, אז לא צריך לעסוק בכך או להתנות בכך שהוא לא ימשיך לכהן כראש ממשלה. הדבר הזה היה מרחיב באופן ניכר את החלופות, ואגב היה מכניס פנים מהרבה מאוד ערכים שאנשים רוצים לקדם והם עונים מעצמם. אני חושב שאם עמיר פרץ פתאום היה נהיה שר אוצר, הוא יכול 30 שנות דקלרציה להביא לכדי יישום, ואולי אורלי לוי הייתה שרת העבודה, ואולי איציק שמולי שבמשך שנתיים עשר בבתי חולים היה נהיה שר בריאות, וכו' וכו' וכו'. אנשים כבולים בתוך האמירות של עצמם, ולמעשה מגבילים את המדינה, מיכולת של לגבש ולקדם מדיניות ציבורית חיונית מאוד בעת הזאת. צריך להסתכל עכשיו מה קדימה ולא מה אחורה. אסור שיהיו בחירות שלישיות, אסור. זה מצריך מכולם לרדת מהעצים, זה נורא פשוט. העם עומד, מסתכל, למרות שהוא חלוק בדעותיו על הרבה דברים, ומצפה רק לדבר אחד, אחריות לאומית. הקטסטרופה הכלכלית שמחכה לנו, לדעתי, האתגרים הביטחוניים, בסוף זה לא סתם כותרות של עיתונים, זה דבר ומציאות, אפשר לבוא לפה לכנסת, למשרדי הממשלה, ולדעת מה צפוי לנו. איתנו חבר הכנסת סמי אבו שחאדה, מהרשימה המשותפת, שלום. בוקר טוב, אדם. עימותים מעניינים אתמול במליאה, כאשר אחמד טיבי מורחק, כאשר נתניהו מגיע ואומר את הדברים שהוא אומר כלפיכם, ואחרי זה אתם יוצאים במחאה, אם אני זוכר נכון, על ההרחקה. האם מבחינתכם ציבורית השגתם איזושהי העברת מסר? לא רצינו בכלל להיות שם אנחנו. הבעיה שיש פה ראש ממשלה שלוקח את כל המדינה כבת ערובה כדי שלא ייכנס לכלא. כולם יודעים שהוא בן אדם מושחת, שמקומו בכלא. לא רק שהוא לא מצטנע לפחות במצב שבו הוא נמצא בו, איפה שהוא שם את כל המדינה וחוטף אותה כדי שלא ייכנס לכלא. הוא מגיע והוא ממשיך את גל ההסתה המתמשך שלו לאורך שנים כנגד המנהיגות שנבחרה לחברה הערבית. מה שקורה מבחינת ההתנהגות הזאת זה דבר פשוט. אבל שנייה רגע, אם אני טועה, אמרו חלקים ברשימה המשותפת שאת בהא אבו אל-עטא רצחו בלי משפט. אז אתה ככה את נתניהו קובע שהוא עבריין בלי משפט אפילו? כלומר, עם צדק שיופעת. זה כבר הרבה מאחורינו. העניין הזה של נתניהו נמשך כבר כמה שנים. לכולם ברור שהוא מקומו בכלל. זה לא שאני מנחש, זה לא אולי, זה לא שאתמול נפתחו התיקים. כל מי שמבין קצת במשפט במדינת ישראל, גם בפרקליטות וגם במשטרה וכל מי שעסק בתיק, אומר את הדברים האלה. זה לא ניחוש של סמי אבו שחאדה. להמשיך בכלל להגן עליו זה קצת בעייתי עדן. אני רוצה לשאול אותך. שנייה. אנחנו בינתיים נמצאים במקום שאין בו ממשלה, לא בגלל שיש איזשהם חילוקי דעות, פוליטיים, אידיאולוגיים, כחול לבן חושבים אחרת מהליכוד ולכם, לא, כל העניין פה, זה שנתניהו לא רוצה ללכת למשפט. אנחנו מזמן היינו כבר עם ממשלה ומדינה שמתפקדת וכולי, אם נתניהו למשל היה מוכן להיות שני ולמצות את הדין, זה הכל. אנחנו לא נמצאים במקום הזה, רק בגלל שנתניהו מתעקש, לא להיכנס לכלא, הוא מושך את כל המדינה למען האינטרס הזה, כן. וזה דבר שהוא עצב. עכשיו, בנוסף לכל זה, בנוסף לכל ההתנהגות הזאת, לבוא ולהמשיך, להסית נגד חברי הכנסת, על מה? בגלל שעאידה תומא עמדה בהפגנה למען שלום, למען זכויות אדם. השאלה אם זה למען שלום, כי תראה. מי שעומד עם השלום אמור להיות מחוקר במדינה הזאת. אבל תשמע. מי שמחרחר מלחמה הוא זה שצריך לעמוד לדין. חבר הכנסת אבו שחאדה, תראה. אתה יודע מה, אם חלילה היה כאן איזשהו אירוע כמו אחד מהכפר קאסם השונים, בין אם הראשון שאחרי מלחמת העצמאות או בין אם בלבנון, או אם היה כאן איזה אירוע מגה מחדל ישראלי, אבל פה נעשה הורדה ממוקדת של אדם שיפריע למשהו שאתם מעוניינים בו, הסדרה בין ישראל לחמאס, הוא היה מחולל העניין על פי כל גורמי המודיעין, לדעתי גם המצרים. אז למה לא למכות איזשהו קו יותר מתון לפחות? עדן, אנחנו קודם כל לא כל כך לוקחים את הצבא במדינת ישראל כמקור לחדשות. והמצרים לא? ולא את שירותי המודיעין במדינת ישראל. אנחנו רואים את העניין בצורה שונה לגמרי. את העניין בעזה היה אפשר להסביר לפני המון זמן. הפתרון בעזה נורא קל. הפתרון בעזה הוא להסיר את המצור. השיח הפוליטי שקורה במדינת ישראל
של יש פתרונות אחרים בעזה, בזה שאנחנו נותנים לאנשים בעזה רמה סבירה של שיח גזעני עדן. זה דבר שהוא פשוט אבסורדי, זה שלהיות עם המחשבה הזאת שלחלק מבני האדם מגיע להתעלל בשני מיליון בני אדם בעזה ברמות שונות, ולהחליט מהי רמת ההתעללות, וזה יכול לתפוס את חמאס פה, וזה יכול להעלות את חמאס שם, זה פשוט עצוב. ככה לא חושבים על בני אדם עדן. מה שמגיע לאנשים בעזה, או מה שמגיע לאנשים בישראל, עזה צריכה להיות חופשית לגמרי, להסיר את המצור. יש פתרונות גם לכל העניינים הביטחוניים. זה דובר כבר שנים, כן. עם טורקיה ועם מדינות אחרות בעולם הערבי ועם עזה ועם חמאס ועם הרשות. יש מיליון פתרונות לעניינים הביטחוניים. כן, אז לסיום רק אני רוצה לשאול אותך, האם אתה... הפתרון הוא להוריד את המצור מעזה, נקודה. האם אתה רואה סיכוי שאתם מאפשרים, מה זה אומר מאפשרים? לאו דווקא מצביעים בעד, אבל בעיקר לא מצביעים נגד איזושהי ממשלה קטנה, העיקר שרק תוריד את נתניהו. אין אופציה כזאת קיימת, עדן. אנחנו לא קיבלנו שום פנייה רצינית, okay. שום דבר, אין דבר כזה. האופציה הזאת היא לא קיימת חוץ מאשר בתקשורת ובין, אני, במחשבותיים של כמה פרשנים. תודה רבה לך, חבר הכנסת סמי אבו שחאדה. תודה לכם, עדן. הרשימה המשותפת, בבקשה. קודם כל חשוב להבין לגבי החברה הערבית, שבקדנציה הנוכחית של הממשלה, מה שנקרא ימין מלא מלא, היו החלטות חומש מגזריות היסטוריות, היסטוריות בעשרות מיליארדי שקלים כלפי כלל החברה הערבית. אני אומר את זה כי צריך להבחין בין נבחרי הציבור לבין הציבור של החברה הערבית. לגבי נבחרי הציבור, אני חושב שהם כמובילי דעת קהל, חשוב שיתחילו להימנע מתגובות פבלוביות ולהתחיל לדבר באופן רציונלי ולראות את התמונה בצורה נכונה יותר. אנחנו באוגוסט 2005, את הגופה האחרונה שהייתה תמונה בקרקע ברצועת עזה, הוצאנו, ולא רק 8,500 מתיישבים, וכבר ביוני 2006 הייתה מנהרה שהופעלה מבצעית וחטפה את גלעד שליט וכו'. היה שם שדה תעופה. אלמלא לא היו נורות אותם רקטות, ולא היו עמלים כל הזמן, כל העת, על פיתוח וקידום תשתיות טרור, רצועת עזה הייתה במקום אחר לגמרי. זה שאני אתן לך לסכם, הנה הודעה דובר צהל. זה אחת הפעמים הבודדות שאנחנו מקבלים הודעה רשמית של גורם ישראלי על הפסקת אש, אז בואו אביא את זה באוזניכם. דובר צהל, הדי זילברמן, אגב, כך יש להגות זאת, הדי זילברמן. בזמן קצר נכנסה לתוקפה הפסקת האש בהלחימה בדרום. אנחנו ערוכים לעוד ירי, אנחנו בדריכות גבוהה, וייתכן שהשקט יופר. אנחנו מזהים פעלתנות יתר של האיראנים במגוון זירות, המצב הביטחוני במגוון זירות מאוד רגיש, כך דובר צהל. תוכנית צהל לסיכולו של בהא אבו אל-טהא נקראת חגורה שחורה. מבצע חגורה שחורה, זכרו את זה. מפקדה של הפעולה ומפקד פיקוד הדרום, הרצי הלוי, האלוף הרצי הלוי. התוכנית השיגה את מטרותיה. דוד, לסיכום. שתי נקודות. אחת, שימשתי כראש המטה בפועל של השר לענייני מיעוטים ב-2010. אני מחזק גם את מה שניר אומר. כלפי האוכלוסייה הערבית נעשה המון, יעשה המון וצריך לעשות המון, נקודה. זה לא פוליטיקה, זה לא שמאל ולא ימין, זה אחד, וטוב יהיה שהמנהיגות הערבית תתעסק ביום יום ובדברים שצריך לפתור, זה אחד, למרות שזה לגיטימי שיש להם דעות מסוימות שונות, רק הם צריכים בסוף להיכנס גם לקונצנזוס הישראלי, כי הם חלק מישראל, זה אחד. שתיים, אני ממש משוכנע, אני מעריך שבסופו של דבר תהיה ממשלת אחדות, צריכה להיות ממשלת אחדות, ויש לנו אתגרים מאוד מאוד גדולים, ואני מקווה שיתחילו לזדוח את הרטוריקה הישנה. ואפרופו הפרדה ומשילות, הנה דיווח עזתי לא מאומת, על כך שבעקבות התנהלות חמאס בהסלמה, ג'יהאד שוקל לפרוש מהחמל המאוחד. אבל זהו זה. כאן אנחנו מסיימים את המשדר הזה, את השבוע הזה, בסיומו של מבצע חגורה שחורה. המבצע לחיסולו של בהא אבו אל-טהא, מחולל הסבבים האחרונים ברצועת עזה בג'יהאד האיסלאמי. זוהי הפסקת אש, אנחנו מקווים שתחזיק מעמד ככל שניתן, כדי שלפחות, אם לא 40 שנה, לפחות 40 דקות יהיה לנו כאן נחמד. אז שבת שלום לכם מירושלים, נתראה ביום ראשון.